הייתה הרבה מאוד ביקורת על מדיניות ההכלה של הממשלה. להערכתך, לפי התמונות עכשיו, נראית הממשלה מגיבה על כל אירוע בשטח? אני חושב שההודעה אתמול של הגורם המדיני הבכיר במשך השבת כיוונה בעצם את הקווים החדשים שממשלת ישראל ונתניהו הולכים אליהם. הם רואים בחמאס אחראי לכל מה שקורה בעזה. גם הדיווח שהיה כאן כרגע על ירי אל עמדות חמאס הוא בעצם המשך ישיר לאותה הודעה מאתמול. החמאס אחראי למה שקורה בעזה. מדינת ישראל כבר לא מכילה את האירועים בעזה כמו בעבר, והיא מגיבה, ובעיקר בימים הרגישים האלה, לפני מצעד הדגלים. כן, רק נחדד אגב שהתמונות האלה הן מלפני הפסקת האש, לא מעכשיו, כדי שתדעו בבית שהירי לא יתחדש או משהו כזה, כן. אז אם אני ממשיך את הקו הזה, מדיניות ההכלה כפי שהייתה מוכרת לנו, ברגעים האלה ממש משנה צורה, הדרג המדיני לא מקבל יותר ירי מעזה באיזושהי צורה של נחיל, נסביר, נוכל לתת שטחי דייג, נוכל לתת כניסות של אזרחים מעזה לישראל, מדיניות חדשה אחרת.